הזוהר הקדוש, דף היומי, שיעור השקפה. לומדים היום תחילת מאמר עוזי וזמרתקה. עמודים בפרשת בשלח, סמך זין עד סמך תת. אנחנו לא נסיים היום את המאמר אלא מחר. עוזי וזמרתיה זה שבח לקדוש ברוך הוא. עוז זה האור של מטרת הבריאה. זמרה זה מלשון זמיר עריצים, צמצום בית שחותך את המדרגה. ויודקי זה בחינת אבא ואמא, אילאין, שבאים לזיווג תדיר דלא פסיק. כל זה למה לנו? כדי לדעת כמה גדול הבורא וכמה הוא אוהב אותנו. אז מספר לנו שהוא ברא את האדם הראשון בהתחלה, כך שאדם הראשון היה מושל על הכל והיה דומה לעליונים ולתחתונים, הוריד אותו לעולם בדמות יקרה וראו אותו כל הבריאות והשתחוו אליו. ויש כאלה שדימו אותו לקדוש ברוך הוא עצמו. עד כדי כך, סגדו לאדם הראשון ממש. זה מלמד אותנו שהאדם הראשון הוא כלל וכל שאר הבריאות הם פרטים שכפופים לאותו כלל. אין מדובר פה על איזושהי השתעבדות של עבודת כפיים, או איזושהי השפלה של אחד שמעל הצד השני, אלא כדי להגיד לנו שהאדם הראשון הוא כלל הבריאה. האדם הראשון נברא לפני כל הבריאה כולה. מדוע אנחנו רואים שבסיפור הבריאה, קודם ברא את השמיים ואת הארץ וכן הלאה? אז מי שלמד את חוכמת הקבלה יודע שאדם קדמון הוא הפרצוף הראשון שיצא בעולמות. יצאו עיגולים שהם לא פרצופים, אבל הפרצוף הראשון שיצא זה אדם קדמון. והמחשבת אדם קדמון הייתה עוד לפני שיצאו והתגלו כלים דעיגולים. עד כדי כך, האדם הראשון היה הבסיס להכל. על הבסיס של אדם הראשון הוא החוקה. איך צריך להיות אדם? לקבל באמנת להשפיע, הכל סובב סביב האדם. כולם פרטים שבאים לגלות את האדם. לכן הוא אומר, הוריד אותו בדמות יקרה וראו אותו הבריאות, אז התקבצו והשתחוו לפניו, ואימה ופחד נפלה עליהם מהירתו. זה שכתוב ומורחם וחיתכם יהיה על כל חיית השדה ועל כל עופו שמיים. מה אנחנו צריכים את זה? אלא כדי לומר לכם, אתם הכלל והם הפרטים. כל הפרטים צריכים להיות כפופים לכלל. אגב, ככה מספר לנו, שאת אדם העצום והגדול הזה לא מסתדר. אנחנו רואים שהאדם, אפילו ערך של שערה לא יודע מה היא, ואדם מת וחי וסובל, ומצטער ונהנה וסובל, מי זה האדם הזה? שאתה מספר לי עליו שהוא כזה נעלה, אומר, התשובה היא שאדם חטא. הוא ברא את האדם, והכניס אותו לגן עדן, ובגן עדן אמר לו לשמור לא לאכול מעץ הדעת, דיינו לא להתחבר לפרטיות שלו, כי עדיין אין לו כוח לקחת את הפרטיות הזאת למען שמו יתברך. והתפתה ואכל מהפרטיות הזאת, אלא התוודה לפרטיות הזאת, ונהנה ממנה מאוד מאוד, השתוקק אליה מאוד. אומר בעל הסולם, על זה נאמר, אכלתי ואוכל עוד. בטעימה הראשונה הוא לא חטא. בטעימה הראשונה הוא רק הגדיל את ההשתוקקות שלו, לעבוד לפרטיות שלו. עכשיו כבר לא יכול להימנע מזה, וזה נקרא שהוא חטא, שממילא הוא יצא מגן עדן. ואז היה צריך לעשות תשובה גדולה. חנוך, בספר של חנוך, אומר שהוא מצא זוהר הקדוש, והוא הראה לו, לאדם הראשון, את כל אוצרות המלך, העליונים והתחתונים, הראה לו את עץ החיים, ואת העץ שנצטווה עליו האדם, ככה הראה את הכל לחנוך. והראה לו את מקומו של אדם בגן עדן. המקום שראו להיות לו בגן עדן ילמלא חטא. במקום כזה נפלא וגדול, אין בו מוות בכלל. אם הוא לא היה שומר, אם הוא לא היה פוגם במצוות אדונו, לא היה מת לעולם. כך אומר. ופה מביא לנו כמה דעות על איך היה האדם הראשון. מתחיל עם רבי יצחק. שאומר שהאדם נברא פנים ואחור. פנים ואחור. ממזרח ומערב. ולקח אחד מהצלותיו,
דיינו צד האחור וניסר אותה. הוא אומר, חווה שניסר אותה הייתה יפה מאוד מאוד. כך אומר רבי חייא. שהייתה כל כך יפה, שהייתה יפה יותר מכל הבריאה כולה. אבל להסביר ממה הוא לקח, זה לא לקח מהצלע, מהצלעות של האדם. צלע אומר זה צד. לקח אחד מצדדיו, כמו שכתוב, צלות המשכן. אז מה זה צלעותיו? מצדדיו. כמו שכתוב, ולצלע המשכן, למשכן הן צלעות. אלא צלע זה צד המשכן. ומאיזה צד היא נלקחה? מצד שמאל. והוא ניסר אותם, כי הוא ברא אותם ימין ושמאל מאוחדים. רבי יהודה מוסיף ואומר, לאחר שברא אותם נתן להם נשמה. נשמה זה חלק אלוק ממעל. כך הוא שואל, מאיזה מקום היא נלקחה? ורבי יצחק אומר לו, נלקחה ממקום ששאר הנשמות באות מבינה. אז זה בא רבי יהודה ואומר, אתה שאלת, שאלתי על מדרגת נשמה ורבי יצחק ענה לי, אבל מה עם מדרגת חיה? מדרגת חיה כתוב עליה, תוציא הארץ נפש חיה. שואל, מאיזה מקום בארץ? את הנשמה הבנתי, מבינה. מאיזה מקום מדרגת חיה? שאם מאותו המקום שהמקדש נמצא בו, כי הארץ היא מלכות. ומקום המקדש הוא בינה, שבא מלכות. רוצה לומר, מכוח התקללות המלכות בבינה, המלכות קיבלה את הכוח של בינה, ומשם הוא נתן את ההערה הגדולה של נפש חיה לאדם. וזו מדרגה מאוד גבוהה. מדרגה שמתחילה את מטרת הבריאה. רבי חייא מוסיף על מה שאמר קודם, שאדם היה יודע חוכמה העליונה יותר ממלאכים העליונים. והיה מסתכל בכל וידע והכיר אדונו יותר מכל שאר בני העולם. להכיר את אדונו זה לא אומר להיות הוא, אבל להכיר אותו. להכיר את גדולת השם. אבל אחר שחטא, נסתמו ממנו מעיינות החוכמה ולא יכול היה לראות. לכן שילח השם אותו מגן עדן לעבוד את האדמה. רבי אבא אומר, אדם ראשון יצא מזכר ונקבה. יצא זכר ונקבה. לא, הוא יצא מזכר ונקבה, מזון, זירן בן בנוקווה. כמו שכתוב, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. כן, גם אדם נעשה זכר ונקבה. ואחר כך נפרדו זה מזה, כמו שאמר רבי יהודה. רבי יוסי בא ומוסיף ואומר, מה זה עוזי בזמרת תקיעה? יודקי זה, הם אלו שכלולים זה בזה. שזה נקרא אהבת רעים, דבוקים זה בזה, אהבת נצח, שלא מתפרדים זה מזה. שיש להם רצון אחד, שמשם נמצאים זרבי הנחלים והמעיינות להספיק לכל, מתוך זה שיש את הזיווג הזה שנקרא זיווג תדיר די לא פסיק, משם מקבלים כל העולמות כולם, כל החיות, כל האופנים, כל השרופים. זה שכתוב, כמוצא מים אשר לא יחזבו ממיו. למה? כי נחל אכזב בא על מדרגת החוכמה. הנחל שתדיר זורמים בו מים, הוא במצב שהזיווג שלו הוא תמידי והוא תמיד נותן אור. זיווג שלו תלוי במעשה התחתונים. הוא נקרא נחל איתן. ואז הוא צריך לתת תמיד מים. וככה הזיווג של יודקי. יודקי זה זיווג תדיר דלא פסיק, והוא מושקה את העולם ונותן את הקיום לעולם תמיד. וכתוב, ויהי לי לישוע, שבשביל זה מולך, מושך המלך הקדוש מולכי למטה, והימין מתעורר לעשות ניסים. אז את הפסקה הזאת אנחנו יכולים ללמוד רק אחרי שנלמד גם את השאר. כדי להבין מה זה הניסים שהוא מדבר, אבל באופן עקרוני מה שרוצה לומר, שמלמעלה ניתן האור של יודקט, שזה זיווג תדיר דלא פסיק, ומשם אנחנו מקבלים את ההערה. כמובן שנצטרך עוד ללמוד את המשך הפסוק זה לי, וענווהו אלוקי אביו ארוממנו, למה הכוונה?
ועוד נלמד איך נולד העולם ומה הכוח שלו לתקן. עד כאן היום, תודה רבה.